ניתוח שיחות AI בתוך ה-CRM. בעצם CRM, מערכת ניהול לקוחות, ניהול לידים, ניהול אוטומציות, כרגע נמצאים בתוך מערכת ביסנס. בתוך ביסנס יש פיצ'ר שנקרא ניתוח שיחות AI. מה הוא נותן לנו? הוא נותן לנו בבת אחת תובנות על מה מתרחש בתוך השיחות שלנו עם הלקוחות, בתוך שיחות המחירה שלנו, מבלי לשבת ולהקשיב שיחה, מבלי ללכת לנציג ולשאול אותו מה היה בשיחה. אנחנו רואים מסך אחד, תמונה מלאה של כל השיחות שנשלחו לניתוח. אנחנו רואים שעה, אם היא נהנתה, אם היא לא נהנתה. אנחנו רואים מי הלקוח, אנחנו רואים מי הנציג שביצע את השיחה. אנחנו רואים את סיווג השיחה, סיווג השיחה זה לפי אפיון והקמה, זאת אומרת כל עסק יש לו שיחות אחרות, אצלנו למשל אנחנו יכולים לראות הבדל בין שיחת תמיכה לשיחת מחירה. Okay? אנחנו רואים את ציוני השיחה וציוני הנציגים. בבת אחת מבחוץ, לא צריך להקשיב. אפשר לגשת לשיחה שאנחנו רואים שהציון שלה היה נמוך יותר, ולתקוף אותה באופן נקודתי וללמוד ממנה. אנחנו יכולים לראות איזה נציג מקבל את הציונים הכי גבוהים. כניסה לתוך השיחה, תציג לנו סוג שיחה, היא תציג לנו תגיות של השיחה, היא תציג לנו סיכום שיחה כללי, היא תציג לנו למה השיחה קיבלה ציון גבוה, ולמה הנציג קיבל ציון גבוה. לפעמים הנציג יכול לקבל ציון מאוד גבוה, כי הוא היה אדיב, עמד בתסריט, היה איכותי, אבל השיחה יכולה לקבל ציון נמוך, כי היא לא השיגה את התוצאות שלה. זאת אומרת, ה-AI ממש יודע, המערכת ניתוח שיחות יודעת להבדיל בין היעדים של השיחה לבין התוצאות של השיחה, יודעת להגיד איפה הנציג נכנס בתוך כל הדבר הזה, יודעת להגיד איפה הייתה הבעיה מהתסריט, האם היעדים נפתרו, יודעת לתת לנו משימות לביצוע קדימה, ומתמללת לנו את כל השיחה, למקרה שגם בא לנו לראות מה היה, בלי עכשיו ללחוץ על הלחצן פה ולהקשיב לשיחה. כלי לימוד לעסק, מה באמת קורה בין העובדים שלכם, בין הלקוחות שלכם בשיחות הטלפון, במבט אחד.